ואם אתה טיפוס ביתי, כן. ואין לך כוח לצאת, אפרופו אין כוח. אין כוח. אין כוח. אז אתה גם יכול למצוא כל מיני דובדבנים ודברים כאלה קטנים לקנות הביתה. כן. ולצפות באיזה סרט טוב, נכון נטלי דולינגר? נכון מאוד. מבקרת קולנוע. ו-DVD. באתר EDB. EDB, COIL, האתר הישראלי הטוב ביותר. מה התחדש בתחום הזה של DVD? אני הרבה זמן לא היה לי ככה זמן לשבת ולצפות באיזה סרט בבית. תראה, התחדש, ההתחדשות היא יחד עם ההתחדשות בקולנוע. עצם ה-DVD מספק לך פה ושם תוספות, לא רעות, אבל אני פה כדי להמליץ לך מה לראות. קדימה. אז בגלל שאתה מאוד תתגעגע, אז נתחיל עם סרט שעוסק בגעגועים. אני לא יודעת אם יצא לך לראות אלמודובר, חיבוקים שבורים. סרט שיצא שנה שעברה לקולנוע, האחרון של אלמודובר. עוסק בגעגועים לאישה, לז'אנר קולנועי מסוים. כמובן שמעריץ כרגיל את האישה שאותה משחקת פנלופה קרוז. חובב או לא חובב של פנלופה קרוז, זה לא משנה. יש כאלה אנשים שלא חובבים פנלופה קרוז? שאלה טובה האמת, קשה לי להאמין. אני לא מכירה. בכל מקרה, עוד סרט, אפרופו פנלופה קרוז, שתהנה בהחלט לראות, זה ויקי קריסטינה ברצלונה. של וודי אלן. נכון, האחד לפני האחרון של וודי אלן, מלפני שנתיים, מתרחש בספרד, משולש אהבה בלתי אפשרי, וודי אלני. זהו, וגם יש סבירות שאם תראה אותו בבית ובאמת תצפה בו, אתה תרצה לצאת מהבית רק לספרד פשוט, לברצלונה. יכול להיות. טוב, עוד המלצה אחת לסיום? המלצה האחרונה, אם כבר ויקי קריסטינה ברצלונה, אחד השחקנים שם זה חוויאר ברדם, שחקן ספרדי נהדר. הוא שיחק בין היתר בארץ קשוחה של האחים כהן, סרט שזכה באוסקר ב-2007, סרט מצוין, לא קליל במיוחד. זהו, לבעלי קיבה חזקה. גם, אבל בהחלט שווה צפייה. בסדר גמור, תודה רבה נטלי דולינגר. בשמחה, להתראות. לאן מכאן? ליד איתנו?